אנחנו נראה פה סרטון הדרכה להעתקת סורק אפסון. יש לנו את הסורק אפסון, אנחנו מזהים מאחור את הכבלים שמתחברים אליו, יש לו שני כבלים, אחד חשמל, מנתקים אותו, אחד תקשורת, מנתקים אותו. בודקים להיכן זה מגיע למטה. החשמל, זה כבל החשמל, מנתקים אותו. פה של המחשב, יש לנו פה כניסות שנקראות כניסות USB, אנחנו מנתקים אותו, והסורק בחוץ, ויש לנו את הכל ביד. שני כבלים חשמל ותקשורת. שלב ב', הבאנו את הסורק לעמדה החדשה שאנחנו רוצים לחבר, מעבירים את כבל החשמל דרך החור, כבל תקשורת חור, מחברים פה בסורק מאחור. יש לנו את חיבור ה-USB, יכול להיכנס רק בצורה אחת, כאילו לא ניתן לטעות פה. אחד, חשמל, יש לנו פה את החשמל, לפה. הולכים אל המחשב עצמו, מחברים את כבל ה-USB מאחור, לא להשתמש בכניסות ה-USB אשר נמצאות מקדימה, זה יכול לגרום לסורק לא לעבוד. הכנסנו פה את החבל. עכשיו החשמל, לוקחים את החשמל, תוקעים אותו בשקע, שם את המחשב במקום, דואגים להדליק את הסורק, אתם רואים את הנורית הכחולה. שלב ההגדרה, ניגשים לשולחן העבודה, מחפשים את האייקון הגדרות, ניגשים לאייקון הגדרות, דאבל קליק, כלי תחזוקה, איפוס סורקים, ההגדרה בוצעה, נא להתחיל את התחנה, מאשרים, ניגשים לכאן, ניגשים לפאוור, ריסטארט, מחכים שהמחשב יעלה. המחשב עלה לנו לאחר הריסטארט, ניגשים שוב לשולחן העבודה, יש לנו פה אייקון, פועלים סקן. אנחנו פותחים את האייקון, פה מופיע לנו הסורק שלנו. אנחנו יכולים לראות שאם אני לוחץ על בחר, אנחנו רואים שיש פה אפסון 530 וקנון סקן לייט 120. בתחנה הזאת היה מותקן בעבר סורק פיתה או סורק שנקרא לדוגמת חתימה במחלקה העסקית. אז אנחנו בוחרים את האפסון, בחר, ומבצעים סריקה כאשר אנחנו... במידה ואנחנו רוצים לשנות את יעד מיקום השמירה של המסמך, נכנסים לכאן 3 נקודות, יש לנו פה את המחשב, ופה אנחנו יכולים לבחור היכן אנחנו רוצים את השמירה, באיזה תיקייה, דסקטופ או בתיקייה ספציפית. אנחנו נבצע את הבחירה פה, שמירה וסרוק. הנה אני אעשה סרוק. זה המסמך, הוא יישמר במקום שהוגדר לו כאן, ואני יכול לבחור גם באיזה צורה אני רוצה לשמור את המסמך. PDF, JPEG, PNG זה כל מיני קבצים של תמונות, ו-PDF זה קובץ PDF, שזה בהצלחה לכולם.